אל תשפטו בני אדם. ודבר שני, תזכרו, מי ששופט, שופטים אותו. כי הפוסל, במומו פוסל. אתם יודעים איך אני יודע מהחיים שלי. אני רוצה להגיד לכם משהו. התחזקתי בנושא הזה במיוחד שיצא אליי אבא בן 50 ומשהו, מבוגר. עייף מהחיים, אורן. אמרתי לו, למה אתה בוכה? אומר לי, אני פעם ראשונה נמצא בשיעור תורה. אמרתי לו, באמת? כן, הוא אומר לי. אומר לי, דע לך, אני אוהב לשמוע אותך בשיעור. אם אתה מדבר אמיתי, גם שקשה. זה היה מחמאה בשבילי. אמרתי לו, אבל למה אתה בוכה? אומר לי, תדע לך, אני כל החיים שלי קיללתי ילד בשכונה שגדלתי בה בקריות. אמרתי לו, למה קיללת? הוא אומר, הילד הזה מגיל 17 סוחר סמים אצלנו בשכונה. תשמע, ניסים, סוחר סמים בשכונה. ואני אמרתי, ארורה אימא שילדה אותו. ארורה אימא שילדה אותו, שאימא שילדה אותו תמות. איזה צער הילד הזה הביא לעולם. הצער הזה בא מהרחם שלה שתמות אותה אימא. הוא אומר, הייתי צעיר, הייתי בן 30. הוא אומר, ונולדו לי ילדים. הוא אומר, ואני ואשתי זה הדבר הכי יפה בעולם. אומר, אל תראה אותי ככה, אני אדם מאוד ישר, מאוד אגון. אני ואשתי זה זוגיות, לא בגעתי בה אפילו לא בעיניים. אני מאוד ישר. אמרתי לו, נו, ברוך השם, שימחת אותי. אומר לי, כן, אבל אני אישה. אמרתי לו, מה שאתה אומרת? אומר, לפני שנה אשתי קיבלה את המחלה הארורה, תוך 3 חודשים מתה. אמרתי לו, כפרה עליך, אני ממש מצטער בשבילך, צדיק. הוא אומר, דרך כואב לי, אני כבר שנה בלי אישה. זו האישה, זה החיים שלי, הוא אומר זה. הוא אומר, זה החיים שלי, האישה הזאת הייתה. זה החיים שלי. אמרתי לו, סר, למה אתה בוכה אבל? אני מבין שקשה לך בלי אישה, אבל זה בגלל זה אתה בוכה. ואיך זה קשור לאותו ילד דרור שקיללת את אימא שלו? איך זה קשור? הוא אומר, הרב, אני נולד לי ילד. כשהייתי בן 31 נולד לי ילד. הילד הזה היום הוא הסוחר סמים הכי גדול. ואתה יודע מה השם עשה איתי לקח את אימא שלו, שזה אשתי. הוא אומר שאני שפעתי אותו, שפעתי את עצמי. שאני דנתי אותו, דנתי את עצמי. מה שאיכלתי לו קרה לי, רבנו, קרה לי. אומרת התורה, את מי שקיללת, לא קיללת אותו. אתה קיללת את עצמך. כי במה שפעת אותו, ישפטו אותך. אתה לא יודע מחר לאן הבת שלך תגיע. מישהו יודע מאחר יש גרנטי לילדים שלנו? יש להם מישהו פה ביטוח מה יהיה עם הילדים שלנו? אתה מחר מביא ילדים, אתה יודע איפה הם ילכו, איפה הם יהיו, לאן הם יגיעו? אז למה אתה שופט ילדים של אחרים? אתה שופט ילדים של אחרים, אתה שופט ילדים שלך. אל תשפטו אחד את השני. אפשר לקרוס על מעשה רע שהוא עשה. להתרחק ממנו. להגיד, אני לא מתאים לי. אבל לשפוט? לדון אותו? אל תעשו את זה.